טוב, אנחנו נדבר על כמה נושאים לפני חובות הלבבות. זה קצת קשור לחובות הלבבות, להאמין בבורא עולם. מי שמאמין בבורא עולם בעצם, מה הוא עושה? מקיים מצוותיו. ולכן, שער הביטחון זה דבר כל כך חשוב. למה? כי הבוטח באל אחד, בוטח בטוב ובוטח ברע, גם בקשיים שלו וגם בדברים הלא טובים, וגם בדברים הטובים. והוא מאמין בו, ובתורה שלו, מאמין בשכר, מאמין בעונש. ויש בעיה, החתם סופר אמר שאחת מן הבעיות הכי גדולות שיהיו בעם ישראל וזה יעקב את הגאולה, זה עניין הבשרים והעופות. ואדם צריך לקחת את זה לתשומת ליבו. המשנה אומרת, מרבה בשר מרבה רימה. אין הכוונה שם לבשר של בהמה, הכוונה להרבות את הבשר, את השומנים, אבל זה אחד מהסעיפים להרבות השומנים, זה על ידי בשר בהמה ועופות, זה מה שמבריא את הבשר. ויש בעיה חמורה, רבותיי, שאנשים לא יודעים אותה. זה בעיית הכשרות. ואנשים צריכים להתעורר לזה. לא להכניס כל דבר שהם רואים לפה. לא כל דבר שרואים לפה מכניסים. כמו שבבריאות טבעית לימדתי אתכם, שכל מזון שקניתם, כל אוכל שקניתם, שהוא בסקית, זה אוכל מת. וכל מי שיתווכח איתי, ידו על התחתונה. אלא אם כן זה כפור, כמו פירות כפויים, בסדר. שם גם בכפויים ירד חצי, אבל זה עדיין לא אוכל מת. כל אוכל משומר שאתם קניתם, זה אוכל מת. זאת אומרת, לקחתם סלט, קרוב אדום, של חברת אחלה. ראית שם חומרים משמרים, הקרוב, אין לו כבר את המינרלים להזין את הגוף שלך למה שצריך. אז יש הבדל בין מזון לבין אוכל. מה ההבדל? מזון זה מזין, ואוכל מה זה? לאו דווקא מזין. גלידה היא מזינה, היא מאוד טעימה, אבל היא לא מזינה את הגוף. בננה היא מזינה, כן, קשיו הוא מזין, כן, מתי שהוא לא קלוי. קלוי, באתם את הכל, הכנסתם שומן שהוא נקרא רווי. אז זאת אומרת שאתה עושה דברים בחיים, צריך לעשות את הדברים לתועלת. אם אתה רוצה ליהנות מגלידה, מתי נהנים מגלידה? לעיתים רחוקות. בא לך להתפנק הגלידה פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, בסדר. אבל לעשות את הדבר כל יום, דבר שהוא לא מזין, דבר שהוא אוכל, מה הכנסת לגוף? הכנסת לגוף, עוד אהבה, עוד אהבה ועוד אהבה וחומרים מזיקים. אז לצערנו הרב, היום לאור חוסר המודעות, או חוסר הרצון להיות נודעים, יש מכשולות רבים בשחיתות הבדץ והרבנות. ברוך השם, ננסה להעלות קצת את הידיעה בנושא סכנת הבשר והעופות, מה שנמצא בכל בית יהודי לצערנו הרב בדור הזה. אסור על פי ההלכה לאכול בשר בכלל, משום שתי סיבות עיקריות. הפלא יועץ היה אומר, בערך שוחט הוא כותב, ירא שמיים לא יאכל בקר, לא יאכל כבש, לא יאכל כל בהמה, עד ימות משיח, מרוב הסכנה שבדבר. הבעיה החמורה ביותר זו בעיית הסכינים, שמעבירים אף על פי שהן פגומות לפי ההלכה, בעניין פגימת הסכין. זאת אומרת, רבותיי, לקחתם סכין שהיא חדשה דנדשה, וחתכתם עגבנייה או חתכתם מלפפון. אחרי כמה זמן, הסכין הזאת יהיה בפגם. אולי אחרי 10 חיתוכים, כבר יהיה בו איזה פגם קטן. אם הפגם הזה נהיה בעופות או בבהמה בשעה שהוא שחט, יש פגם, מה הדין של הבהמה או של העוף? יש לנו נבלות ויש לנו טרפות. מה הדין? נבלה. זה נקרא נתנבלה בשעת שחיטה. יש 5 סוגים של נבלות. בסדר? זה נקרא נתנבלה בשעת שחיטה. מה ההבדל בין טרפה? טרפה זה שמשהו בא בפנים לא בסדר. אחרי ששחטת אותה, בתהליך השחיטה, זה היה בסדר, היא לא נתנבלה בשעת שחיטה, אז מה קורה? אתה יכול לפתוח, לראות את הריאות, אם היא בסדר. אם הריאות לא בסדר, ויש שם סרחות, מה שנקרא, אז זה נקרא מה? מה זה נקרא? טרפה. אז יש הבדל בין נבלה לבין טרפה. טרפה זה בגוף של הפרה עצמה. נבלה זה במעשה השחיטה. אז לא להפריע לי, תודה. אז זה שבן אדם קונה מהשגחות שהן לא טובות, מה הבעיה?
אם אני אומר לכם שכל כמה חיתוכים הסכין נפגמת, מה הבעיה בזה? מה הבעיה? אם לא משחיזים את הסכין הזאת כל כמה עופות, מה הדין של כל העופות? נבלות. שימו לב, נתונים מזעזעים. כי ההלכה אוסרת דגימה כלשהי. בסדר, מה שהוא כתב פה זה לא בדיוק, זה רק לפי הרמה. אנחנו לא פוסקים, יש את השולחן ערוך שאומר שזה קצת יותר מכלשהו, אבל אנחנו מחמירים כמו הרמה. אפילו כחוט השערה ושלא תהיה פגימה דקה מן הדקה בסכין לאחר השחיטה. כמובן שלפני ודאי שלא. הרב עובדיה יוסף העיד בלשון הזו, בשיעור לאחר שחרית מבית המדרש מביתו. 5 הלכות למדים מסיני, הלכות שחיטה. זה דבר חמור מאוד, הרב עובדיה יוסף אומר. אם השוחט הוא לא ירא כל כך, צריך לשים לב שלא תהיה פגימה בלשונו, דקה מן הדקה, כדי שתהיה הסכין חד וחלק, שאם יש פגימה דקה, העוף הזה נבלה. זאת אומרת, אנשים קונים בסופרים, קונים עופות, קונים בשרים, ומתמים לעצמם את הגוף. בהשגחת הרבנים. לא יקרה אפילו טרפה, אומר העובד יוסף. יותר גרוע, נבלה, כי נבלה יותר גרוע מטרפה. לכן צריך שהשוחטים ישחטו לאט לאט עם בדיקות הסכין מפעם לפעם, אם שחטו כמה עופות. והכפרות שעושים בערב יום הכיפורים עושים לנו צרות. למה? היינו אז, זוכר אני היה, הספרדים היה להם כוח חזק, היו מסתובבים כל הרבנים שבקיאים בשחיטה, מסתובבים על השוחטים בערב יום הכיפורים, היו עומדים בכמה מקומות והיו שוחטים באים אליהם, כל אחד מביא את העופות, לפי מספר נפשות ביתו, אחד מביא 10, זה שוחט. וכשהסכין גם כן עדין, אם אחרי ששחט 10 עופות כבר נפגם, שימו להם בלשון, הרב עובדיה יוסף סובר שאחרי 10 עופות, הסכין נפגם. נגמר הסיפור. הרב עובדיה יוסף שהיה גדול הדור, אומר לך, אין מציאות שאחרי 10 שחיטות, לא תיפגם הסכין. אז עכשיו רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. מה אתם אומרים, כל כמה זמן במשחטות בודקים את הסכין? תפי דעתכם. בכלל, כמה עופות שוחטים ביום, אתם יודעים? 3,000. תחזיק בבקשה בכדור, תחזיק בכדור שלא תתגלגל, תחזיק חזק, אתה מחזיק, תכף אתה תראה, תכף. זאת אומרת, התחיל להיפגם וזה צריך להיזהר מאוד, זה דבר חמור מאוד, אומר עובד יוסף, וצועק, זה מכשול גדול. למה? כי מנבלים את העופות. זאת אומרת שאחרי 10 סכינים כבר יש פגימות, ופגימה פירושו שהבשר שנשחט הוא נבלה, לכן הרב עובדיה יוסף מצר על מה ששוחטים בזמן הכפרות. ביחס למה ששוחטים בתעשייה, שם זה היה 10 עופות למשפחה. עכשיו, מה יש לנו היום בתעשייה? רבותיי, התעשייה שוחטים עליין סרט נע בפס ייצור בארץ ישראל למעלה ממיליון עופות. מיליון עופות ביום. רבותיי, מיליון עופות ביום. מי יכול לסמוך על מן דהו שהוא לא ראה ולחשוב שהוא אוכל טוב? אתם יודעים איזה חמור זה, בן אדם אוכל, נכנס לך לדם, לכבד, לדם, זה לא מסתנן בכליות, רעלים מסתנים בכליות. רעלים רוחניים לא יוצאים עד שלא הפסקת לאכול את מה שאתה אוכל, אף פעם זה לא יצא. כל מי שאוכל פה בשר ועוף, אפילו חלק מה שנקרא, ובפרט אם הוא אוכל רבנות, זה ודאי. אפילו חלק מה שנקרא, 99% אתה אוכל נבלות וטריפות. תשמעו מה אני אומר לכם. 99% רוב הסיכויים שאתה אוכל נבלות וטריפות, וזה רק בעיה של הסכין. יש עוד בעיה. איך מביאים את העופות לאותם תעשיות? מסעיות. איך הן יושבות מסכנות? היית יכול לשבת ככה צדיק? לא, למה לא? איך באת? מישהו בא פה באוטו? מי בא פה באוטו? אם אני אשים אותך באוטו עם לול כזה קטן, אתה תבוא לפה, אתה לא תכנס לשיעור. אתה תהיה גמור. רבותיי, מנענעים אותם כל היום, מפה לשם, מפה לשם. בדקו וראו שאם משאירים את העופות יום, יומיים, שלוש, בלי לשחוט אותם, הם מתות מעצמם. למה? מתורח הדרך, הם לא יכולות לעמוד בזה. אז כשמביאים אותם מהמסעיות, מביאים אותם לאותו מקום, הם כבר בעצמם כבר טריפות מצד עצמם, כי הם לא יכלו לחיות, אז שוחטים אותם מהר, ולא יודעים אם הם יחיו. אם ישאירו אותם שבוע שלם ככה, במצב הזה, המציאותי, הם לא יחיו מרוב תורח הדרך. זה לא היה במציאות פעם הדבר הזה. לא היה מציאות לפני 1,000 שנה, לקחת קליק,
לאכול סוכר כזה מרוכז בביס אחד. לא היה דבר כזה. היית יכול לאכול 10 בננות, קילו ענבים, אבל זה לא סוכר מרוכז. לקחו סוכר מרוכז, הכניסו 100 גרם בתוך גרגיר כזה קטן. אתם יודעים מה זה? זאת אומרת, המציאות היום, רבותיי, היא על הפנים. לכן אי אפשר להקפיד על כל דקדוקי ההלכה ולהוציא את העופות כשרים למהדרין. כי אם כן, מה יקרה? אם לפי שולחן ערוך צריך לבדוק כל עוף ועוף, מה יקרה לתעשיות? יהיו עניות! לא ישווה למכור בשר! אז זאת אומרת, כל מי שאוכל פה בשר, בהמות ועופות, רוב הסיכויים שאתם אוכלים נבלות וטרפות. או נבלה שנתנמלה בשעת שחיטה, או טרפה שהיא בעצמה פגומה ולא ראויה לחיות, ובעיות במוח וקרס נקובה וסרחות שמעלימים בעין ולא רואים, והכל מעלימים בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, ויש עוד בעיה. שוחטים את העוף, כמה זה לוקח לו למות? דקה, שתיים, עד שיוצאת נשמתו. שוחטים, לא ישר הוא מת. לוקח זמן עד שהדם, דם הנפש יוצא. מי הורג אותם אחרי זה? גוי. בא, חותך אותם. יוצא שמי שחט? הגוי. הוא סיים את ההריגה. יותר גרוע. אתם קולטים? מה הולך בו? רבותיי, שימו לב, עובדים עליכם. עובדים עליכם בהרבה דברים. אני רוצה להציל אתכם. זה סיכון בשבילי לדבר על זה, כי מה? מה אני קונה לי? אויבים, אנשים שרודפים אותי, אנשים שאומרים לי, מה אתה אומר דברים כאלה לציבור? עכשיו אתה הורס לנו את העבודה, מה זה הורס לכם את העבודה? צריך להוריד לכם את הידיים ואת הרגליים. אם אתם שוחטים לעם ישראל נבלות וטרפות, את הידיים צריך להוריד לכם. הם יחזרו בגלגול כל אלה, יתגלגלו כמו הכדור שמאמינים בו, כל אלה. אם בן אדם מאכיל את עם ישראל נבלות וטרפות, הוא יצטרך לחזור באלף גלגולים כדי לתקן את זה. שם הרחם משיע ויגן. לכן חייבים לחפף בכמה מקומות בלית ברירה, ואז מעבירים את הסכינים גם שיש בהם הרגשים. לא קוראים לזה פגימה, קוראים לזה הרגש. אם נשאל את השוחט, האם מרגיש פגימה דקה בסכין? הוא אומר, לא, זה משהו קטן, קטן, אתה יודע, הרגש, זה לא בדיוק. אבל תפתחו חיי האדם מה כותב, שהשוחט יבדוק 86 פעם את הסכין לפני כל שחיטה. ושולחן ערוך פסק שבין כל שחיטה לשחיטה צריך לבדוק את הסכין. אסור לשחוט שתיים, למה? טוב, תן לי לשחוט 10, אם ימצא פסול, אני אזרוק את כולם. למה זה אסור למרן? בל תשחית. אם אני לא אבדוק כל אחד ואחד ואני אבדוק 10 וכולם ילכו לפח, מה גרמתי? בל תשחית. השחטתי הכל, אז סתם שחטתי אותם. וגם הבהמה לא יצאה נשמתה כמו שצריך. אם הסכין לא חלקה, הנשמה לא יוצאת כמו שצריך. זה כואב לה. אין רחמים לאנשים. שם מרחם, יושיע ויגל על עם ישראל. מה שהולך פה. אז אם מישהו שומע לי ורוצה לשמוע לי, זה לא לי, זה למציאות. אנחנו חיים במציאות ארורה, במציאות שאנשים עודפים אחד השני, במציאות ששם מרחם יושיע ויגן. אז מי ששומע לי, לא יאכל בכלל לא בשר ולא עופות. כלום, לא ייכנס למבוכה הגדולה הזאת, בכלל, לא משנה איזה השגחה. לא לאכול מהם, מאף אחד. אלא אם כן אתה מביא שוחט, ואתה רואה שהוא בודק את הסכין, ועומד מישהו על ידו שהוא מומחה, בודק את הסכין, הוא שוחט, מישהו בודק את הסכין, נמצאים כמה מומחים שיודעים לבדוק את כל מה שיש בעופות, צומת הגידים והכל, ולמרות את הנוסות כמו שצריך וכו' וכו', לבדוק שאדם לא קרוש בעופות, ומלא דינים שיש, מסתעף למלא מלא עניינים, זה סעיפים שלמים רבותיי. רק אז אתה יכול להרשות לעצמך לאכול. לכן כל מי שאוכל פה תדעו, אתם אוכלים, באותו רגע יכול להיות שאתם אוכלים מנבלות וטרפות, ואתם פסולים לעדות, ואתם יוצאים פשוט מכלל ישראל ו... הם הבעיה, הרבנים האלו שהם עושים את הדבר הזה. אז זהו, אז הם מקדמים את זה, הם רוצים כסף. וברגע שהם פותחים שחיטה, אלה שמעריצו אותם לפני, עכשיו אומרים שהם פסולים, כדי שיבואו יקנו מהם. עכשיו תביא, זה תעשיית כסף, הם מתעשרים מזה, זה קרוב לחצי מיליון בחודש רווח. אתה יודע איזה כלכלי זה? אתה קונה בהמה, ב-3,000 שקל. אתה יודע כמה אתה מוכר אותה? כמה מ-3,000 שקל יוצא? אתה יודע כמה? זה מיליון עופות ביום. אתה יודע איזה תעשיית כסף זה? מאיפה מביאים את הכמות הגדולה שלה? מביאים, מחליאים אותה, במעבדות. כמו שעושים מלפפון ביום אחד, יומיים גודם מלפפון. יום אחד גודם מלפפון היום. הכל במעבדות, הכל מעובד, הכל שם אחרי משיע ויגן. מביאים גם עופות, מיליון עופות ביום. זה מטורף. אין להם סיכוי לחיות, מטלטלים אותם.
אז רבותיי, מי שרוצה לשמוע, ישמע, אני את נפשי הצלתי, כל פעם אני אביא לכם דברים פה מהקונטרס הזה, בלי נדר, בלי נדר, שמזכי אותי כל שיעור להעביר לכם מזה, כמה תלמידי חיים קיבצו את זה, עשו פה עבודה נפלאה, בשביל להציל את הדור. אני לא בעד, אני לא נגד בשר, אבל אני לא נגד עופות. הפוך, אני אוהב בשר ואוהב עופות, אבל המציאות היום, אומרת ונותנת דבר אחד, להתרחק מבשר ועוף, בפרט שזה תעשייתי. מלא היית שוחט בבית, מלא אתה היית שוחט, ניחא. אבל אחרי כל מה ששמעתם פה, אני לא יודע איך אפשר עוד לאכול בשר ועוף. עוד איך אפשר לומר שאני לא אוכל נבלות וטרפות. תבוא תגיד, נכון, הרב, אני יש לי טעבה, אני פסול לדוד, אוכל נבלות וטרפות, אתה יודע בזה לפחות. אתה ראית, בדקת, היית בשחיטה, אתה יודע מי עומד שם? נו, אז מה שרב גדול עומד מאחורי זה, אתה היית שם? לא. זה שרב גדול נותן חותמת, זה לא אומר כלום עדיין. אם אתה לא רואה את הרב שוחט, ואתה לא רואה את האנשים שוחטים, איך אתה סומך? אז זה מתאים לקרש שלך, בגלל זה אתה סומך. אבל לא היית נותן לאף רב לחתום על המשכנתא שלך. נכון? היית נותן למישהו לחתום במקומך על משיכת כסף, שיש לו איפוי כוח למשוך כסף מהבנק? מישהו פה היה נותן לאיזה רב איפוי כוח למשוך כסף מהבנק שלו? תענו לי אתם. לא. בטח שלא, כי זה חשוב לכם. פה אתה אומר, יש מי שמשגיח, יש מי שנותן. בעיה רבותיי. זה נקרא סמוך על סמוך. לא לסמוך על אף אחד. בדיוק. קחו אתכם, והם לא לקחו בעצמם, ואתם אנשים מתו מהתקפי לב, ואירועים מוחיים. היום מישהו דיבר איתי בדרך לפה, שאבא שלו אמר לו, אל תיקח, אתה תמות מזה. הוא לקח אחרי חודש מת. אמר לו, אל תיקח, אתה תמות, מת. מגדרה. אז אלה שנתנו לכם, אי אפשר לסמוך עליהם. זהו, נגמר הסיפור. אי אפשר להגיד, לא, בזה הם טעו, והם צריכים לחזור בעצמם, לעשות תשובה בפני כל עם ישראל. על זה שהם הכניסו לעם ישראל רע על הגוף בלי לבדוק. כסף, אותו דבר עם המשוגעת, ששמה על עצמה בגדים של חמורים, ושמה על עצמה בגדים של לוציפר, ומופיעה באסון ביזיון הזה, ובאסון ויזיון, שמופיעים שמה.